תתבייש לך מחבל, תעוף מפה, בכלל בושה שנותנים לך להיכנס לפה, אתה צריך לשבת בכלא. תעוף מפה, תעוף מפה. אתה אומר את הדבר, אתה אומר איך נצחים כמוך, לך מפה. תתחפו בתים כמה חבל. אתה יהודי יותר, אתם אנשים יהיו מי שעשה את זה. זה קשה מאוד, אני לא רציתי לראות אנשים כאלה, אבל אני שמחת על המשטרה שנמצאת פה, שתעיף אותם מפה, ובדיוק אני באתי, ראיתי אותם. אחמד הוא צדיק. אחמד צדיק, אחמד כאן צדיק, לאני אני חוולת, אני אג'יב אחמד, חוולת אג'יב אחמד, מעי. הוא ניסה להביא את אחמד איתו, אחמד צדק. בס אחמד, ולפטרה, מנאוול איש הכל לסיד ובצ'פי, בכפיני אני مش عايش في النهار. في النهار انا مش عايش انا بستحي من الناس بستحي من العالم بديش الناس تشوفني في الليل اخرى بدك انا احلم فيهم خلينا انام في الليل مرتاحه كلات الكليل اليوم ذا ازدمنوت الرشنه של המשפחה לבוא ולהגיד את מה עבר עליהם את התוצאות הטרגיות של האירוע המצער האירוע הנתעב של רצח בני משפחתם היום יבוא ויגידו מי זה סעד דוואבשי מי זו ריהם דוואבשי מי זה התינוק עלי דוואבשי שהוציאו אותו שם בלי רגליים, בלי ידיים, מציאו אותו גוף שאי אפשר לדעת וזהו אותו רק בבדיקה של רקמות ב-DNA ושייכו אותו למשפחה. דברים כאלה, דברים קשים יאמרו בפנים. אנחנו הכנו עם הפרקליטות את המשפחה, לכולם היו דמעות בעיניים. על כן אחמד חשש להגיע, וברגע האחרון החלטנו לטובתו שלא יגיע. יש לנו אינטרס לשמור על אחמד, עדיין הצלקות אצלו עם הגוף והנפשיות ממשיכות. ואנחנו מדברים על ילד בן 10, אבל הוא לא חי את החיים של ילדים. דברים פשוטים, הוא לא יכול ללכת היום עם מכנסיים קצרים בקיץ, בחום הזה, כי כל הגוף שלו הם צלקות. הוא לא יכול ללכת לבריחה ולשחות, כי כל הגוף שלו צלקות. מי האנשים האלה? אני לא עשה את זה. אני יעדתי ובית המשפט יודע שהוא לא עשה את זה. בחרו אותו בתור קורבן. והוא כבר יושב יותר מ4.5 שנים סתם אחרי עינויים קשים שעבר ועובר מדי יום מנסים לשבור אותו, מנסים לסגור את התיק הזה וחבל שמשפחת דוואבשה לא קיבלו צדק ולא העמידו לדין את מי שרצח אותם